שלום, אני מיטל. נולדתי בחיפה, ברמב"ם, אבל גדלתי בכרמיאל כל החיים שלי. הייתי בת 23 כשהתחתנו. לא התחלנו ישר אחרי הנישואים לנסות להביא ילד, כי רציתי קודם לסיים את התואר, ואז התחלנו לנסות. 3 שנים של הפריות, של זריקות לבטן. לא הצלחתי לתפקד בעבודה בזמן הזה, היה לי מאוד קשה, הייתי עם סחרחורות ובחילות. זה טיפולים נוראים. כל זריקה עלתה לנו עשרות ומאות שקלים, זה זריקה 2-3 ביום. נכנסנו פשוט למינוסים. חשבנו להפסיק, אבל הבעיה שהרופאים אמרו לנו, אם תפסיקו, אין ילדים. בסוף נולד הילד, רבנו המון על הוצאות, ופשוט קרסנו. בבית היו הרבה קללות, הרבה צעקות. הילד גם בשלב מסוים, כשהוא התחיל לדבר, הוא התחיל להגיד לי, אבלה, מטומטמת. אבל איך אפשר להגיד לא? אל תגיד את זה כשאבא שלו אמר לי את זה. אני לא רציתי שהילד שלי יחיה במצב כזה, לא רציתי שהוא יהיה במקום של ריבים וצעקות. בשלב מסוים כבר הגעתי למצב שאני לא יכולה יותר ועזבתי. היום אני שוכרת דירה, אני מחפשת עבודה כבר מעל חצי שנה. חיה כרגע ממזונות ומהבטחת הכנסה. אז יש לנו 3,000 שקל שצריכים להספיק לי ולילד לחודש. אנחנו אוכלים בשר שזה גב עוף. מוכרים תמיד שואלים אותי אם אני קונה את זה לנו או קונה את זה לכלב. אם לא פתחון לב, אז לא היה לנו סלקל, ולא היה לנו עגלה, ולא היה לנו את הבגדים. הנה עכשיו אני לובשת סוודר מפתחון לב, אבל זה לא מקרי, כי 90% בערך מהבגדים שלי זה משם. אני לא האמנתי שאני אגיע למצב הזה, שגם אני לוקחת סל מזון פעם בשבוע. זה דברים שעוזרים לנו ליום-יום. החלום שלי זה לעבוד במקום כמו כפר הילדים בכרמיאל, שבהם אפשר גם לעבוד בפינת החי ולהדריך על החיות וללמד עליהם, וגם לטפל באנשים בעזרת בעלי חיים. ואני מקווה שגם אנחנו נחזור להיות בצד הנותן ולא בצד המקבל.